שלום לכולם, אני דוד למי שלא מכיר אותי עדיין, ועכשיו אתם רואים ברקע קונטר סטרייק גו. זה אני משחק. בכל מקרה, רציתי לספר לכם על משהו שחשבתי לזמן האחרון, אני משחק די הרבה קונטר סטרייק גו, ואני רוצה לעשות כמו טופ 5 כל שבוע, טופ 5 פלייז מהמאצ'מייקינג שאתם שולחים. מקום ראשון כל שבוע יקבל איזשהו סקין, לא משהו יקר, אתם יודעים, משהו ב-3-4 דולר, משהו כזה. סתם בשביל ככה לתת לכם משהו חזרה למי ששולח את הקליפים שלו. אז מי שרוצה להשתתף, אתם מוזמנים פשוט להעלות את הקליפ שלכם לאחד האתרי העלאות ולשלוח לי את הקישור להורדה. יש את האימייל שלי בתיאור של הסרטון, אתם יכולים לשלוח לי וזהו, אם תנצחו אז מקום ראשון יקבל את הסקין. אני בדרך כלל אני אעשה את זה איזשהו M4 זול, אבל אתם תוכלו לבקש, כאילו לא באמת משנה לי, כל עוד זה 3-4 דולר לא אכפת לי. אז כן, זה הסרטון, אני מקווה שתשתתפו, תרצו להשתתף בזה, לא חייב כמובן, וזהו, דייזי וכל זה. אני מחכה שיהיה עוד עדכונים למשחק, עכשיו זמן הקרוב אני לא יודע אם יהיה. אז כן, תרגישו חופשי לשלוח את הקליפים שלכם, שיהיה לכם המשך יום טוב, יאללה ביי.